היסטרוסקופיה היא בדיקה גינקולוגית פולשנית שבה אנחנו מחדירים צינורית דקה עם סיב אופטי דרך הנרתיק וצוואר הרחם ללא צורך במפסק על מנת לצלם את הרחם מבפנים. זאת בדיקה שנועדה להאריך את חלל הרחם בעזרת הסתכלות ישירה, בניגוד לבדיקות אחרות שהן בדיקות הדמיה והן באמת פחות פולשניות, כמו אולטרסאונד או צילום רחם, ששם יש רק הדמיה של החלל ולא הסתכלות ישירה בתוך החלל. במהלך הבדיקה אנחנו משתמשים גם בתמיסה פיזיולוגית שנועדה לנפח מעט את החלל, ואנחנו ממש יכולים לראות את הרחם מבפנים. אז מה שמדהים היום, בזכות הטכנולוגיה והמיומנויות שהתפתחו סביב הטכנולוגיות האלה, אנחנו יכולים גם לעשות היסטרוסקופיה אבחנתית וגם ניתוחית באותה בדיקה. במקום לשלוח את האישה, כמו שעושים עדיין בהרבה מקומות, להיסטרוסקופיה ניתוחית כאשר מאבחנים ממצא פתולוגי בחלל. בעצם בשיטת see and treat, שבה אנחנו מטפלים במרפאה שלנו, אנחנו עושים את ההיסטרוסקופיה האבחנתית עם מכשיר שמאוד מאוד דק, אבל שאפשר להחדיר דרכו עוד מכשיר זעיר, שבעזרתו אפשר לטפל ברוב הממצאים הפתולוגיים בחלל הרחם. מה שאני אומרת למטופלות שהפחד מהבדיקה הוא הדבר הכי קשה בבדיקה הזאת, כי לרוב הבדיקה היא באמת לא כואבת, ורוב הנשים חוות אולי אי נוחות, אבל לא בדיקה שמצריכה הרדמה כללית. ובכל זאת אנחנו מציעים גם אפשרות לשימוש במאלחש בתוך התמיסה שאנחנו משתמשים בה בבדיקה, וגם אנחנו בעצם המרפאה הראשונה שמשתמשת בגז צחוק לטיפולים גינקולוגיים פולשניים, שבעבר השימוש בגז צחוק נעשה בעיקר, מה שמוכר זה במרפאות שיניים, במיוחד לילדים, וגם יש חדרי לידה שמשתמשים בגז צחוק. זה בעצם חומר שהוא מתפנה מאוד מאוד מהר ואין לו תופעות לוואי וכמעט כל אישה יכולה להשתמש בו. ואני מאוד גאה לספק את זה ולהציע את זה למטופלות שלי, זה יכול מאוד להקל על החרדה סביב הבדיקה. אני ממש מאמינה בזה שהמטופלת מקבלת כוחות מזה שהיא חלק אינטגרלי מהבדיקה והיא נמצאת שותפה לכל מה שקורה בחדר, במקום לישון ולהיות פסיבית ולא לדעת בעצם מה קורה איתה. אני מאמינה בכוח המרפא של הבדיקות האלה כשהאישה באמת נוכחת ושותפה, וגם כיוון שאנחנו מדברים על בדיקה שבשיטת see and treat, שאנחנו בעצם רואים ממצאים פתולוגיים ובו זמנית אנחנו מחליטים אם לטפל או לא, אז כשהאישה ערה והיא נוכחת, אז היא יכולה באמת להחליט אם מתאים לה לעבור עכשיו את הפעולה. בכל רגע היא בוחרת אם להמשיך לעבור את הפעולה, או שזה כואב לה, או לא נעים לה, או לא מתאים לה, והבדיקה היא בשליטה המלאה של המטופלת. וזה מה שמדהים בעיניי, וזה שהאישה ערה, ואפשר לתקשר איתה תוך כדי. ואם יש לך עוד ספקות או שאלות, או משהו שאת לא בטוחה, איזשהו חשש, אז את מוזמנת להתקשר, ואנחנו פה נענה על כל השאלות שלך.